טוב, נגיד שלום לשניים. חבר הכנסת אורן חזן מהליכוד. שלום וברכה, מה שלומכם? בסדר גמור. וניר הירשמן, שהוא מתמודד במסגרת הליכודניקים החדשים. אני מהליכוד, ואני חלק מחברי הליכודניקים. כמובן, זה היה נראה לי ברור כשאמרתי את הליכודניקים החדשים, אבל הנה כבר זה עורר. במילה אחת, לפני שאני אתייחס לאלה שמנסים לקחת לנו את הבית מבפנים, תכף ניגע, ניר הוא נשמע לי חמוד, למרות שכבר יש לו שם של שמאלני, זה סיפור בפני עצמו. למה? כי זה אשכנזי? לא, זה את אמרת. לא, אבל אני לא אמרתי כלום. זה הפריע לי כבר מתחילה. אנחנו היינו עם חיוך על הפנים, את חייך, צ'וקו חייך. הוא קצת פחות מחייך, ככה זה טבעם של חמוצים. אין דבר כזה ליכודניקים חדשים. יש או להיות ליכודניק, או להיות מסתנן. מי שקורא לעצמו חדש, אין לו מה רוצה לעשות משהו חדש. תקימו מפלגה, מה יש לך לחפש לי בבית? ניר, אתה ליכודניק? א', ברור שכן. אני חושב שאנחנו הרבה יותר... אני חושב שאנחנו הרבה יותר ליכודניקים מאשר האנשים האלה. תשמעו, מי זה אנחנו? אורן חזן. ידידי, רק מי זה אנחנו? אורן חזן דיברת. חבר הכנסת אורן חזן. צריך להבין. חבר הכנסת אורן חזן. חבר הכנסת אורן חזן. אתה יכול לדבר בטייטלים. חבר הכנסת אורן חזן. תודה. שהוא מסמל את כל מה שרע היום בתנועת הליכוד, הבושה המהלכת הזאת, שנסעה לגבול הירדני כדי להתגושש עם חבר פרלמנט, תבינו. חביבי, בלי ידיים, בלי ידיים, בלי ידיים, ועם תרבות דיבור. כדאי שכדאי לתת לי לסיים. אמרת שפה מתורבתים. לא, אז רק תרבות דיבור. לא, אז כדאי לך באמת אולי להחריש לרגע ולשמע איך נשמעים הערכים הישנים של תנועת הליכוד. אתה מכיר את התנועה? איפה היית בבחירות של 92? כשהפסדנו את השלטון לאהוד ברדק שהרס את המדינה, אני הייתי חייל קרבי ונשאתי נשק ובכינו נגד ההתנתקות. איפה היית כשלחמנו להחזיר את השלטון האם אתה ליכודניק? התנועה הזאת, אורן חזן, אורן חזן, מיקי זוהר, וכל שאר החבורה הזאת, שמבזה את תנועת הליכוד, פעם אחרי פעם, האנשים שרוצים לסגור לנו את האינטרנט, האנשים שהביאו את חוק המרכולים, את חוק ההמלצות, הבן אדם שנסה להתגושש עם חבר פרלמנט, אולי זה הליכוד, אולי זה הליכוד. תבין, מה שקורה זה שהאדם הזה, האיש הזה, האם זה כמו של הליכוד היום? בוא נדבר על העיקר. אם אתה מדבר על חקיקה, אז מי שיצא נגד חוק ההמלצות הייתי אני. מי שעזר לראש הממשלה להגיד שהוא יבדל את עצמו מחוק ההמלצות הייתי אני. מי שהביא את חוק החיסונים שאתם כל כך רוצים הייתי אני. מי שמתנגד בסתימת פיות בתקשורת זה אני. מי שמתנגד להוריד את השלטר על האינטרנט זה אני. אז יכול מאוד להיות שהערכים שלכם בכלל דומים אליי. בואו הצטרפו אליי, אבל כליכודניקים. אין דבר כזה ליכודניקים חדשים. ואין דבר כזה בן אדם שיכנס ויגיד שהוא רוצה לשנות את הליכוד בפנים. אורן, מה היה קורה? אני רוצה לשאול אותך שאלה, אני הייתי חייל קרבי. מה היה קורה אם אתה היית מגיע לגבול? אתה יודע מה אני עשיתי בצבא? והיה מגיע חבר פרלמנט. אתה יודע מה אני עשיתי בצבא? אתה מודע לעובדה שאני קצין בחיל האוויר. הקצין הצעיר שהיה מנסה לעצור אותך, היה חוטף כדור בראש בגלל ההתנהלות חסרת האחריות שלך. בוא נחזור להרגל. אלכסנדר ושוק, אני רק רוצה להגיד משהו. כאשר יש בן אדם שמחזיק את ההגה ומזגזג בפראות, משתמש במקום הזה של חבר כנסת כדי לבזות את המוסד הזה שנקרא כנסת. אתה תומך בראש הממשלה בנימין נתניהו? אני אענה לך. כאשר יש בן אדם שעושה דבר כזה ומכניס את הכנסת בקיר, שמכניס את כבוד הכנסת בקיר, האדם הזה אסור לו להיות בכנסת. אני יכול לשאול אותך, אבל שאלה ניר. אורן אומר, אנחנו הליכוד. מה זה דרדרו את הליכוד? יכול להיות שאתם לא מבינים שזה הליכוד, זה הליכוד החדש. לא חדש, זה ליכוד. זה הליכוד. אני שואל את עצמי, אנחנו רוצים להחזיר את הליכוד למקום של דמויות מופת, כמו... בני בגין, כמו בני בגין, מי שמחה להחליט? כמו דן מרידור, כמו מיקי איתן. אבל הליכוד בחר שדן מרידור לא ייבחר. הוא צודק אבל בטענה שלו ואומר, הליכוד לא בחר את האנשים האלה, הוא לא בחר את מרידור. חברי הליכוד כולו מתפקדי הליכוד. אולי אתם לא מבינים שהליכוד הוא ליכוד אחר היום. לא, הוא לא אחר. אנחנו חתנו. להפך, הם אחרים. אורן, בוא אני אספר לך, אנחנו חתנו. מי שלא נבחר הוא אחר. אתה יודע במה אנחנו חתנו? זה למה אני כל כך כואב. אנחנו היום 15,000 איש, 10,000 מתוכם. תקימו מפלגה. יצביעו, 10,000 מתוכם יצביעו בבחירות. תקימו מפלגה. המפלגה שלנו, אתם יודעים להצביע ביחד, אבל כי היו קבוצות גדולות. התשובה היא ברור, אבל רגע, אני רוצה... מי הרשימה שלכם? אני אגיד לכם, אבל לפני זה אני רוצה להגיד.
בנימין נתניהו יוביל את התנועה הזאת לבחירות. אתה תומך בו. אנחנו נתמוך בו. לא, אתה תומך בו היום. ואני תומך בו ונתייצב מאחוריו לליכוד. אוקיי. מה שכן. תודה. באמת תודה רבה. אם יוגש כתב אישום נגד ראש הממשלה. אז זה לא עובד על הפך. למה אתה עכשיו מחבל? אתה עכשיו מחבל? אתה מחבל בתנועת הליכוד. כתב אישום לא עובד על הפך. מה פתאום שאתה תדבר ככה בכלל? אתה מחבל בתנועת הליכוד. אוקיי, אוקיי. מחבל. אני לא אתן לך להרוס את המשטרה. לא אתן לך להרוס את זה. אין שום בעיה. אנחנו רושמים. אין שום בעיה, תרשמו. ליאור מאירי, הדר וייסמן סימפוני, אסף רותם. מי אלה האנשים האלה? יניב שרמן ודן קלרמן. עשיתי איזה שהוא חושב שהוא יכול לגנוב את הערבים ולקחת את הערכים הליברליים לקטן אותם קטן קטן ולזרוק אותם לפח. לא, אבל אם רק אפשר עוד, בגלל שהוא לקח לך את כל זמן האוויר, בסוף מה שקורה זה שמגיע בן אדם ואומר וטוען שהוא מייצג איזשהו סוג של תנועת ליכוד, זה לא תנועת ליכוד, זה בושה למה שאמור לקרות במדינת ישראל, מדינה דמוקרטית, מדינה דמוקרטית שבלתי אפשרי להתנהל בה בצורה הזאת, ואנחנו נשלח את אורן חזן הביתה ואת כל החבורה שלו, וזאת תהיה הדרך שבה נשלח אתכם הביתה. משפט אחד בבקשה. אני גדלתי בתנועת הליכוד, אני ליוויתי את ראש הממשלה נתניהו ב-96, חילקתי ליד הפליירים, אני הייתי יו"ר נוער הליכוד ב-96, הייתי שם במערב על ההתנתקות, הייתי שם בשלג, אני לא אתן לשמאלנים להשתלט לי על זה. שמאלנים, מי שרוצה, אתה מוזמן לי. די, תקשיבו, תקשיבו, הרסתם את הראש וגם את הגרון. נגמר, אל תפריע לנו יותר, ואל תפגיעו לנו במפלגה. תודה, תודה, תודה. אוקיי.